היי, אני אלנה מיינארט, ואלו שיטות לאיך להתחיל עם בחורה. ומספר אחד, תבקשו ממנה עזרה. כן, לשיטה הזאת אפשר לקרוא מניפולציה, ותכלס זה באמת ככה. כי יש לזה רקע פסיכולוגי. והשיטה הזאת היא די יעילה. אז איך זה עוזר בכלל? למה צריך לבקש עזרה? כל הקטע שהמוח שלנו חושב שאם אנחנו עוזרים למישהו, כלומר אם אנחנו משקיעים במישהו את האנרגיות שלנו ואת הזמן, זאת אומרת שהבן אדם הזה הוא יותר חשוב מאחרים. כי למה שנבזבז זמן על אנשים רגילים, נכון? לכן כשאתם עוזרים למישהו, אתם מתחילים להתייחס אליו קצת יותר טוב. ואגב, לשיטה הזאת אפילו קוראים אפקט של בנג'מין פרנקלין. וכמו שהבנתם, לא סתם קראו לה ככה. כל הקטע שהוא בעצמו השתמש בה הרבה, במיוחד כדי לשבור קרח ביחסים עם אויבים. ואגב, העזרה לא חייבת להיות ממש משמעותית, זה לא חייב להיות משהו גדול, אפילו הדבר הכי קטן כבר יעשה את העבודה שלו. למשל, אפשר לבקש עט או דף נייר, או לבקש להמליץ על מסעדה. זה כבר יהיה די מועיל. ולפני שנמשיך, אני מבקשת מכם להירשם לערוץ. כי כמון גייס, תפרגנו לי. כי אני יודעת שלא כולם שצופים בסרטון הזה רשומים לערוץ. אז תתקנו את זה בבקשה. מספר 2 זה ריח. בחורות אוהבות כשלגבר יש בושם טוב. ארומה עדינה ונעימה מסוגלת להפוך כל אחד ליותר מושך. אבל כאן חשוב מאוד לא להגזים, כי ריח חזק מדי שפשוט חונק יעשה את ההפך. ואגב, לבושם טוב יש עוד אפקט נוסף. כן, לא רק הריח עצמו. כל הקטע שכשגבר יודע שיש לו בושם טוב, הוא מרגיש יותר ביטחון עצמי. וביטחון עצמי הוא תמיד מושך. עוד שיטה זה ללבוש צבע אדום. יש מחקרים שבודקים איך צבע משפיע על המראה של בן אדם. והכי מעניין שלמרות שרוב הגברים מרגישים הכי בנוח כשהם לובשים או צבע שחור או צבע כחול, ג'ינס, חולצות וכאלה, הכי מעניין שהצבע הכי מושך זה צבע אדום. כן, אלו באמת היו התוצאות של המחקר. עוד שיטה זה להפסיק לעשות סלפי. בנות לא מתלהבות בכלל מגבר שמצלם את עצמו כמו תרנגול. והדבר שהכי יכול לדחות זה סלפים וחדר כושר, כי הנרקיסיזם הזה הוא א', נראה די מגוחך, וב', מראה שהגבר מתעניין ומאוהב רק בעצמו. עוד שיטה אחת, תגלו לה אחד הסודות שלכם. כי ככה בחורה תבין שאתם סומכים עליה, שאתם מאמינים לה, וזה נורא מחמיא. ולא רק, אם היא מרגישה שאתם סומכים עליה, היא גם תתחיל להרגיש אותו דבר כלפיכם. כמובן, אל תגלו סוד אישי מדי, כי עדיין יש סיכוי שהיא תספר את הסוד שלכם לאחרים. אז צריך איזון. ועכשיו יש לי בקשה אליכם, שימו לייק. כי כל לייק שלכם יעזור לסרטון הזה לעלות ביוטיוב, ולהגיע ליותר אנשים. אז תעזרו לי בבקשה. מה שגם חשוב זה עד כמה מסודר אתם נראים. אפילו האוטפיט הכי יפה והכי אופנתי יראה מכוער אם למשל המכנס שלכם יהיה מלוכלך, או אם יהיו לכם חורים לא מתוכננים בחולצה. חוטים, כתמים, ומה שגם חשוב זה נעליים. למרות שבדרך כלל אנחנו לא כל הזמן מסתכלים למטה, אנחנו בכל זאת שמים לב על המראה של הנעליים. ואם הן נראות כאילו דרסה אותן רכבת פעמיים, ושהדבר היחידי שיכול להציל אותן זה פח זבל, אז זה דגל אדום. תדאגו להיות מסודרים. בגדים נקיים, לא ללבוש את אותה החולצה יותר מפעם אחת. תדאגו שלא יהיו חוטים פה ושם, כי המראה החיצוני שלכם עושה רושם ראשוני, ואחרי זה די קשה להשפיע עליו. מה שגם יכול לעזור לבחורה להתעניין בכם, זה להיות עם חבר'ה. כי מבחינה סוציולוגית, כשבן אדם נמצא בקבוצה לא גדולה מדי, הוא נראה יותר אטרקטיבי. תדמיינו למשל שאתם מסתכלים על איזו להקת פופ. בלק פינק לדוגמה. כל הבחורות האלו ביחד נראות כמו מלכות היופי. אבל אם תסתכלו על כל אחת מהן בנפרד, אתן כן תחשבו שהן יפות, אבל יחד עם זאת תרגישו פחות התלהבות. גם כשאתם יוצאים עם חברים, אתם מרגישים יותר בטוחים בעצמכם. כי אתם לא לבד, יש לכם תמיכה. וכמו שאמרתי, ביטחון עצמי הוא תמיד מושך. עוד משהו חשוב זאת היגיינה. כן, כבר דיברנו על בושם. אבל בושם הוא לא מבטל שחשוב מאוד להיות נקי. כי אין דבר יותר דוחה מריח של זיעה. לכן מקלחת, פעמיים ביום. מיד אחרי זה דאודורנט. תבחרו במה שהכי מתאים לאור שלכם ותשתמשו בו תמיד. עוד שיטה זה להראות לבחורה שכן אכפת לכם ממנה. שאתם מתעניינים במה שהיא אומרת לכם, שאתם כן מקשיבים לה.
תשתדלו לזכור את מה שהיא אומרת לכם, וכשתיפגשו בפעם הבאה, תזרקו מילה על מה שדיברתם. וזה יראה לה שהיא חשובה לכם. ואנשים אוהבים להרגיש חשובים ומעריכים את אלה שמעריכים אותם. עוד משהו שלא כולם יסכימו עם זה, זה לשים משקפיים. כמובן חשוב שהמסגרת תתאים לכם. ואיך השיטה הזאת עובדת בכלל? איך זה קשור? כל הקטע שבמשקפיים אנחנו נראים יותר חכמים. ובן אדם אינטליגנטי זה ממש סקסי. עוד משהו שעוזר להתעניין בכם זה תחביב. כי זה הופך אתכם לבן אדם יותר מעניין. כי בעולם יש כל כך הרבה שיבוטים שכמעט שלא מתעניינים בשום דבר. וזה כזה משעמם. ואם יש לכם תשוקה כלפי איזה תחביב, זה ממש מוסיף לאישיות שלכם. תחביב הוא גם מרחיב את האופקים שלכם. גם מוסיף נושאים לשיחות. וגם, כמו שאמרתי, הופך אתכם למיוחד יותר. עוד משהו שבנות ממש אוהבות זה חוש הומור. כמובן, אתם לא צריכים להיות ליצן ולהגיד לה את כל הבדיחות שעולות לכם בראש. זה כבר הופך לקרינג'. אבל בדיחה במקום, מילה חדה, זה מה שכולם אוהבים. ולגרום למישהו לצחוק זה לא מיומנות שהרוב מאיתנו נולדים איתה. אבל זה משהו שכן אפשר ללמוד. תהיו אותנטיים. כבר דיברתי על שיבוטים. באמת, תסתכלו גם על בנים וגם על בנות. לפעמים יש לי תחושה שהרוב מהם יצאו כאילו מאותו המפעל, מאותו פס הייצור. בנות כולן לבושות זה לגמרי. לכולן יש אותה התסרוקת, אותן השפתיים. הן מדברות באותו הכל וגם באותם המשפטים. עם בנים אותו הסיפור. הם גם נראים כמו שיבוטים. מצד אחד זה אופנה וכולם רוצים להיות אופנתיים, אבל מהצד השני זה פשוט הורג את כל האותנטיות. אז שורה תחתונה, תהיו אתם. אל תנסו להעתיק את אף אחד, ואל תפחדו להראות את האישיות האמיתית שלכם, כי זה מה שהכי מושך, בזה הכי מתעניינים. עוד שיטה אחת זה לעזור למישהו. כן, הפעם לא לבקש עזרה, הפעם לעזור. כי זה הולך להראות לבחורה שאתם בן אדם אדיב, טוב לב, ואתם יודעים, אנחנו תמיד נמשכים לאנשים כאלה, כי בעולם יש כל כך הרבה רוע. לכן אנשים שמוכנים לעזור לאחרים הם כמו קרן אור. וכולם רוצים להיות כמה שיותר קרוב לאור כזה. והאחרון והכי חשוב, אל תשקרו כדי למשוך את תשומת הלב שלה. אין דבר יותר דוחה משקר. ואם אתם באמת רוצים שהבחורה תתעניין בכם, כלומר, אם אתם באמת רוצים לצאת איתה, אז אתם מבינים שהשקר הזה בסוף יתגלה. ותאמינו לי, זה אף פעם לא יהיה מצב נעים. גם, די מעניין, אבל ככה זה באמת עובד, אל תשתדלו להרשים אותה בכוח. כי כמה שיותר אתם משקיעים, כמה שיותר אתם מנסים להיראות יותר מעניין, יותר חכם, יותר קול, יותר מושך, ככה היא תרגיש יותר מתח. לכן צריך איזון. כן תדאגו להראות את הגרסה הכי טובה של עצמכם, אבל אל תיקחו את זה במידה קיצונית. ותכתיבו למטה באילו שיטות אתם משתמשים. וגם תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.